אמהות הן אמהות הן אמהות. כולן רוצות לילדים שלהן את אותו דבר. שיהיו בריאים, מאושרים ושיממשו את הפוטנציאל שלהם. לילדים של הודה ובהיג'ה שנולדו בעיראק עם מום מולד בלב. לא היה שום סיכוי להגשים משהו מזה. حزنت كتير وعرفت بأن يعني حياتها خطرة. يعني ممكن تموت هلأ بكرة بعد بكرة. وكمان لقيت إن علاجها يعني مستحيل. يعني في العراق ما في هيك طب. זה פשוט כנראה אורח החיים שם. הילד חולה, רואים שהוא חולה כל השנים, אין אפשרות, אין מה לעשות איתו, ובסוף הוא מת. לתארה ביתה הפעוטה של הודה נתנו הרופאים שעות ספורות לחיות. כשפגשנו אותה היא הייתה כחולה שחורה, ולא הבנו איך היא חיה בכלל. מצבו של קרואן לא היה טוב יותר. ילד שבקושי הצליח ללכת, בן 10, ולפי דעתי נשאר לו שבועות או חודשים ספורים לחיות. לתארה וקרואן פגשו הרופאים הישראלים באמן בשבוע שעבר. הם לא היו הילדים היחידים שם. זאת הייתה נסיעה מאוד קשה, במובן הזה ש9 מתוך 40 ילדים שראינו שם כבר הגענו מאוחר מדי בשבילם. שום טיפול נמרץ ושום כירורגיה ושום קרדיולוגיה לא יכולה כבר לעזור להם. וזה די קשה לבשר לכל כך הרבה משפחות שאי אפשר לעזור להם. אבל היו גם 24 אמהות שילדיהם יזכו בחודשים הקרובים לחיים חדשים. كان يوم كأنه حلم. لما خبروني راح تطلعي لإسرائيل عشان تعالجي بنتك أنا حسبت هو هيك كلام يعني على الفاضي. كلام بينقال وهيك. بس لما وصلت هون يعني عن جد صدقت بعدين. כל זה בזכות ארגון הצל ליבו של ילד, פרויקט הומניטרי שבסיסו בישראל בבית החולים וולפסון בחולון, ומטרתו להציל ילדים חולי לב ממדינות מתפתחות. אמהות האלה נמצאות במצב מאוד מאוד קשה, זאת אומרת, הן נמצאות עם ילד שגידלו אותו מהיום הראשון, והילד הזה בעצם הם יודעים שהוא חולה, והם רואים אותו דועך לאט לאט, גובע לאט לאט, ופתאום יש איזושהי תקווה. בחדר ההמתנה הודה מחזקת את ידיה של בהיג'ה. ב5 השעות האחרונות בנה נמצא על שולחן הניתוחים. Karwan is in recovery right now. We know the operation's over. עוד כמה דקות מורטות עצבים ובהיג'ה מתבקשת להגיע לדלפק הקבלה. שופי ידעו? שופי? الحمد لله والشكر. أسممنون بشهاء قالك دكتور. היא פשוט לא תכיר אותו עוד מספר ימים ושבועות שהוא יתחיל להשתולל ולרוץ וכבר עכשיו היא פשוט נורא התלהבה כשהיא ראתה את הצבע של הציפורניים ושל השפתיים שהייתה רגילה לראות אותם תמיד כחולות ועכשיו הם קיבלו צבע ורוד, היא פשוט העיניים שלה נפתחו. אז זה נורא כיף. ילדים זה ילדים, זה לא משנה לי אם הם לבנים, שחורים, כל עוד הם לא כחולים ואז אנחנו מנסים לטפל בהם ולהפוך אותם לוורדים חזרה, אז זה באמת לא חשוב.